איך אדם יכול לעזור לעם ישראל בשעת מלחמה? כל אדם, יש שם אדם חייל, אדם יכול לעזור בצבא, אבל כל אחד בבית, כל איש, כל אישה, איך יכול לעזור? חכמינו מספרים על דוד המלך, שכשהיה שעה שצריך ברכות בעם ישראל, אז הוא אמר, דע לך, כל מילה שאתה מוציא מהפה, היא מגיעה למרומים. עוף השמיים הוליך את הכל, ובעל כנפיים מגיד דבר. ולכן, הדבר הכי טוב שאתה יכול לעשות, זה לברך, ללמד זכות על עם ישראל, ללמד זכות. היה דוד המלך אומר, תגיד ביום 100 ברכות, ולא תקטרג על זה ותקטרג על ההוא, כי את המילים שאתה מוציא מהפה, הם מגיעים למעלה. ואם אתה אומר דברים לא טובים על עם ישראל, אז השם ירחם. אם אתה אומר דברים טובים, אתה משפיע ברכה. אז כך תיקן דוד המלך שאדם כל היום יגיד ברכות. אז לא כל אחד יכול כל היום להגיד ברכות, אבל מי שרוצה באמת לעזור לעם ישראל, יקבל על עצמו, במיוחד בתקופה הזאת, לברך. כל דבר שאתה יכול לברך. ולא לקטרג על כלום, על אף אחד. רק דברים טובים. ובעזר השם יתברך, ימשיך שפע ברכה והצלחה ועוצמה לחיילי צהל ולכל עם ישראל. אמן ואמן.